בואו אתה לנוכל למשחק קודמי בדברות. חיים. חיים. אופס, ניגון של הדור הזקן, אחד הניגונים, קול דוידי או משהו טוב אחר. מי המנגן פה? אני לא מכיר את הציבור. בואי שאתה מהמנגנים, כן? תתחיל. Yeah.
חסידס. אלתר רבי נתן לנו, ומה הוא רוצה מאיתנו, אם אנחנו נמצאים ביום הילולה של אלתר רבי, לנסות להתמקד ולחשוב מה אלתר רבי רצה, מה הוא, בשביל מה הוא מסר את נפשו, בשביל מה מייחד את אלתר רבי. אז אנחנו יודעים שהתיאור שבכסף של אלתר רבי זה ספר התניא, כן? ספר התניא שבו אלתר רבי זה מין הצהרת כוונות, מה הוא רוצה מכל חסיד, כפי שכותבים בהקדמה, שבאים אליי ביחידות ורוצים לדבר ומתלוננים על כל מיני בעיות בעבודת השם. והספר הזה זה בעצם מענות, תשובות, שלא יצטרכו לדחוק ולהיכנס כל אחד ביחידות, פה נמצא את התשובה לכל הבעיות שצריכים להתמודד איתם בעבודת השם. והוא מבקש מזקני החסידים, הממונים על כך, המשפיעים, שלא ישימו יד לפה וענבה פסולה, ענבה של שקר, אלא שבאמת תנו לציבור את ההבנה מה קורה פה. אבל זה החסיד הזה, אל תראה בזה תניא. על התניא מסופר כידוע, הרבי דיבר על זה דווקא בהתוועדות של חובדה לטבס, לכן זה מאוד ייחודי. להזכיר את זה בטוב של המתת, בהתוועדות שחובדה לטבס, הרב הזכיר את הידוע שכאשר הביאו את ספר התניא לברדיצ'בר, רב לייביק ברדיצ'בר, אז הוא אמר כמה גדלה מעלת ספר התניא שלקחו את הקדוש ברוך הוא שהוא כל כך גדול והכניס אותו לספר כל כך קטן. אז הרב ככה כאילו התלונן, אמר לדאבון לב, איך זה שקוראים את זה כאילו שזה נאמר על דרך הצחוס, הגלייכבר, ביידיש, כאילו, זה כזה אמרה כזאת, חמודה, כן? קוראים לו גדול, זה ספר קטן. הרב אומר, זה אמר רב לוי יצחוק, מראשי תלמידי המגיד, והוא אמץ בנוגע לתניא והקדוש ברוך הוא. זה לא דברים שדיברו אודות חוך מלאך. והרב אומר, אפילו להבדיל יושבי קרנות, יושבי קרונס, גם כאילו אמרו צחוס, כשמדובר על עניינים כאלה נעלים כמו תניא והקדוש ברוך הוא. מזה מוכרח, אמר הרב, שמדובר כפשוטו, שמדובר שמכניסים את הנשמוסה לנשמוסה דאורייסה, שזה שעשויים לפונו, מכניסים לחוכמה בנדת של האדם, על ידי זה צמצום גדול ועצום, שלוקחים את כל הפנים בסתירה, שבחסידות הכללית מדובר, כמו שהרבה שם, בתורות קצרות, במופסים, עשרים פועל, אבל להוריד את זה בעוון ובעשור, לקחת את השכל הקטן של האדם, ושם להכניס את האלוקות, כפי שבתניא, זה לקחת את הקדוש ברוך הוא בספר קטן. אז זה אדמו"ר זקן עשה בשבילנו, ועל זה הוא ישב, במעשה, ועל זה גם, בסוס נפש שלו, ועל זה הוא נאלץ ללכת כנגד, לא תמיד כולם הסכימו איתו, כשהוא נאלץ לברוח מנפוליאון, כל הסיפור, מי שיודע את ההיסטוריה, גם כי קשור לחילוקי דעות בין גדולי הצדיקים של אותה תקופה, ועד שהחובדה לטבס שם ההילולה. אמנם הרב רייץ התבטא פעם שתניא פועל כמו, חסידות פועלת כמו קמאה. כמו קמאה, שמי שנושא אותו הוא לא מרגיש כלום. הוא אומר, מה? לא יודע, יש איזשהו קמאה, כתוב שם השמות, הוא לקח את הצבא, הוא מרגיש משהו שמתרחש איתו, איזושהי תרופה שקוראת לו גלי חום, גלי קור, משהו, אולי אדם לא מרגיש כלום. אבל כעבור הזמן הוא מתרפא באופן סגולי. אז ככה מרב רייץ פעם, שחסידות, לפעמים לומדים ולומדים, וכאילו לא מרגישים כלום, מרגישים איזה יוש כזה. אני כל בוקר לפני התפילה לומד לפחות איזה עוד מהמים ממש, ומשתדל, וכשיש זמן, ואני לא מרגיש שינוי, פשוט נראה לי שהיום כמו אתמול, ומחר כמו היום. אז הוא אומר, שאחריך במבט לאחור, תראה איך שפעלת גדולות ונצורות. בוא נאמין להריב, אפילו לקרוא מרב רייץ שאומר ככה. אגב, אם מדברים על התניא, אז יש מכתב של הרבי באגרות קודש,
באגרות קודש של הרב, מישהו מבקש מהרב איזושהי ברכה בנוגע לילדים, לחינוך של הילדים, יש בעיות, בפרט שדבר לדור שלנו, כן? צריך רחמים, רבי, כבר להתחיל לפקוט מהרגע שהתינוק נולד, שחס וחלילה לא יגלשו לאן שלא צריך לגלוש. אז הרב אומר ככה, כשזה זקוקים, אני ציטטתי לעצמי פה כקטע קטע, לברכה נוספת מהשם יתברך, שישפיע בגלוי שבנפש, ובפנימיות הנפש, על ברו קר דבוה, על הבן, היצר הזה עקביות איתים בלימוד פנימיות התורה שבדורותינו נתגלתה בתורת החסידות. מי שרוצה לראות במקור את האיגרת הזאת, זה איגרת מתחוף א' עוד הושני טוב שיוטס. אז יש לנו כאלה מתנות נהדרות, צריך להשתמש בהם, ולפחות איך הרב אומר, יש את הרואה הידועה, שביוש ואוהה צריכים ללמוד כל יום לפחות שחסידס, ובלבטים לפחות שני וחמישי ושבס, נכון? אז צריך להשתדל לפחות, ולהשתדל לקחת את החסידס ולהוריד אותם באמת במעשה בפועל. לחיים, לחיים ולמרוכו, דיבורים, דיבורים, אבל צריך, כן, מה יש לפה, זה עיקר. אתה רבי שלנו לא אוהב שמתרפקים על דיבורים וזיכרונות, צריך מה יש לפה, צריך שתצא החלטה טובה. אם למדנו חסידס כל יום, אז נלמד את זה ביותר איום, ביותר, יש כל כך הרבה אפשרויות איך ללמוד, החסידס הכי הכי זה החסידס שעושה חסיד, כן? שכתוצאה מלימוד החסידס אנחנו ניגשים לקריש בשלמית, תוצאה מלימוד החסידס, אנחנו ניגשים לתפילה, מתפללים עם החסידס הזאת, ואז זה עולם אחר, ואז נפתחים שערים חדשים, אנחנו פתאום בבת לחול לא מכירים את עצמנו איפה היינו עד היום. חבל על כל יום שעובר, צריך להתחיל לעבוד על זה, ו יפעלו הדבור בי ובאשוימים, כן? הרב אומר שיש את השיחה הידועה שפורים תשחי, שהרב מספר שבעל הילולה, אלתר רבי, הגיע למבצר של מנגנים מחסידס, ככה לשון. שמעת בטח כולם, נכון? האזנת על הטייפים האלה כשהיית בחור צעיר, שהיה הטייפים הגדולים עם הגלגלים, אני זוכר, פעם היום הכל ממוזר ככה. אני היה גם כזה, היה לי מכשיר טייפ רקורדר כזה, הסוני הגדול הזה בגודל של חצי שולחן, עם הגלגלים, עם ארבע אפשרויות. תביא לי אשתך. לא, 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 עזוב, עזוב, בהתוועדות לא ראיתי אף פעם שובים פיצולים. בסיום ההתוועדות, אחרי מהערב נחלק פיצה לציבור. זה בסדר גמור, ההתוועדות, איפה הוא הלך? נסביר לו עוד מעט, שלא יעלם. הכל פונים. בפורים תשחי, ידוע שזה היה פורים גדול מאוד, הרי בדיבר שיחות מאוד מיוחדות. אלה שנוכחו שם, זוכרים שהרבי הגיע להתוועדות, כבר ההתוועדות התחילה, איפה שאני לא יודע, אבל דיברה שם דברים עמוקים ונפלאים, שלא שומעים רגיל, המאמר ארוך מאוד, ארוך מאוד, המאמר כאילו שהרבי מדבר. הכל פנים, בתוך הדברים הרבי סיפר, זוכר איך הרב דיבר הקול של הרב ואל תראה וזיקו בנינה עוד עשיגי ונג מבצר מנג דורן חסידס ועלה על הבימה ואמר בניג כדרקו תאמרו כי תיב הווי ככה הרב אמר מניגון תמיד קראנו בשיחות של הפרידיק הרבי שאלת רבי היה מדבר בניגון, אומר בניגון, אבל איך הניגון הזה נהיה עד שהרבי גילה לנו? לא, אנחנו מסבירים פה שכל ההתוועדות מטרתה כדי שנוכל להעלות את הניצוצות הגדולות שיש בפיצה שהבאת. אנחנו עדיין לא מרגישים את עצמנו ראויים לכך, אבל במהלך ההתוועדות נגיע לדרגה שנרגיש שאפשר,
אז אנחנו נתחיל לעבוד על זה. בינתיים זה יחכה פה קצת ככה. בינתיים נעשה את קפה. הוא יתחמם, הוא יתחמם. לא יודע, מי שצריך את קפה שיוכל, אני לא צריך את קפה לפיצה. הקומפונים, עברנו את זה כבר. הקומפונים, אז הרב אמר בניגן, תאמרו כי טבע וייף, עזור ותזן, עד הרי משטר יסגות, עושים נור גלופן, אסיריאס, אסיריאס, גליים. עטפו אחריו, הוא ירד מהבימה, וזה מה שהוא אמר, הוא אמר בניגון, ופשוט תרגם את זה ביידיש. תאמרו כי טבע וייף, עזור ותזן, עד הרי משטר יסגות. עושים דורגל האופן, הסיריאס, הסיריאס גלעד, שמם התייסתה לגרעין הראשון של החסידות ודורות של חסידים. כלומר, מה... הרב המשיך אחר כך בשיחה שעכשיו עבודה קלה יותר, פעם צריכים שאלתרבי עלה לבימה ויעשה באויסוסימופסים. היום אין לה לא מזבסטייל, צריך לקחת רצון העצמי. מה הרצון העצמי שנדרש? אז בואו תשמעו, אתה שומע מה הרצון אפילו שנדרש בכדי שאנחנו נהיה קרובים לעניין. אתה אמרו כי תאים הווי, הרב מבקש דבר אחד, נתכוך זיך בגוף ונפש הבאמיס. למה זה כוך? כוך זה לבשל, להתבשל. יש לאכול ולשתות ויש להתלהט, התלהטות בכל העניין. להתלהטות, בסדר. בקרירות, כן? ומה שהרב אומר שם, הבת הוא רצוי לך מפני רצוי נוי, וממילא זה ימשך למטה. וזה יכריח, אמר אז הרב, שמשיח יבוא בעדו לדידה. אז צריך ללמוד סידס ביום כזה של אלתרבה. מה אלתרבה רוצה? אלתרבה הוא כך ומהרבה, בלתניה והשולחן אורך הרבה קורא לו. פה יסיק בניגלה וניסדתרה שבא לשולחן אורך, ופה יסיק בניסדתרה שזה אלתניה ובחסידס. אז צריך כמובן לדעת את ההלוכה, לדעת מה מותר ומה אסור, כפי שאנחנו מדברים תמיד, שאחרת אנחנו לא אמור צריך עושים. אבל צריך ללמוד חסידס, לקחת החלטה טובה ללמוד חסידס. אני בעצמי לקחתי בימים הללו החלטה טובה, וכבר אפילו הבאתי הבית חברותא טובה, יושבת בלילה וללמוד, לפחות משך זמן ללמוד חסידס קצת יותר מעיון, ללמוד מאמרים, להתכנס קצת יותר לעניינים, וכשאתה מגיע לתפילה ואתה יודע שלמדת מה עם חסידס אתמול בלילה או בבוקר, כל אחד לפי הזמנים שלו, ואז אתה חי בעולם אחר, אתה מדבר לקדוש ברוך הוא, זה משהו אחר לגמרי, כן. והרי ממש זה יכריח את המשיח לבוא, כן? רוצים להכריח אותו לבוא או שאתה רוצה לדבר עליו יפה? ניסינו כאן לדבר יפה כל כך הרבה שנים, לבקש שחזנו עינינו, שצמר דודר חומר שצמיח, אבל הרב כבר התחיל לדרוש דף מונן שצריך לדרוש און רחמונס. אז אני אומר לך הרב, אתה יודע איך אתה יכול להכריח שמשיח יבוא למטה וסתפור הבא גול ידידה, כך הרב אומר בפרום תשחי בהמשך לשיחה הזאת, שאתה פשוט ללמוד חסידס, לשכוח זיכרנו לגוף הנפש הבאמיס, ולפעם זה ללמוד חסידס, תאמרו כתאי בבית. אז מה אמרנו? אבל אני לא יכול, אבל אין לי זמן, אני כל כך רוצה, אבל מה לעשות ש... שלוש נקודות, כל אחד עם הש שלו, יש לו את כל הטענות וההצטדקויות. אז גם זה שיחה, גם שיחה של פורים, טוב שינטזיים, בטח כולם שמעו את השיחה הידועה עם העגלון, עם התלמידה הבעל שם טוב, כן? שפעם ישבו תלמידה הבעל שם, ושבתו עם התלמידים, וגוי תחב את ראשו מבעד לחלון, והוא אמר שכיוון שהסוס והעגלה שלו טבעו בתוך הבוץ, והוא לא יכול להוציא את הבוץ, תעזרו לי למשוך את העגלה. מה אמרו לתלמידים? נהיה מוז'ס. מה פוס נהיה מוז'ס? לא יכולים, אין לנו יכולת. מה אמר למגוי? הרב אומר את זה בניגוד. מוז'ס דניה חוצ'ס. מוז'ס דניה חוצ'ס. זה אתם יכולים, רק אתם לא רוצים.
כאן הרב הגביע, שמשומע, חבל, צריך לשמוע את הטייפה, אבל זה ביידיש, אני מקווה שמי שמבין יידיש, בשבילו זה ממש לחם. הרב הגביע את קולו בצעקה, אחרי שהוא סיפר את הסיפור. ידרית כן בקומן, זה פורים, כן, מדובר על שהמלך נותן את הלבוש ואת המלך. ידרית כן בקומן בלבושה שלו ושבו המלך מלכו של אילום, סתם מלך במגיל הזה הקדוש ברוך הוא, כן, וזה הסוס אשר רוך, אבל אפילו את הקטע שניתן בראש המלך מוג'ס אסהק דורום, זה רק תלוי אצל זה חודש, עם רוסיש מיתוס מזולבל, ברוסיש הכוונה שתרצה. למה הרי במשל ברוסיש? הרי שומעים שמדבר רוסיש, זה הכוונה שלי. אתם לא חייבים לקבל את זה, מי שיש לו. אבל בהתוודות מותר להגיד כל מיני דברים, הרגשים אישיים. הרי ברוסיש שאנחנו נרצה את זה ברוסיש. יש לראות את זה ברונגריש, כן, נחמד, טוב, נעים. יש לעשות את זה בסברי, בעברית, הצברי, ככה, וכן, אוקיי, נו, נחמד, יאללה, זה. תתנדף לך. שמענו, הבנו, יפנם. הרב רוצה, ירוסיש בית. מה אתה אומר? יש לרצות ברוסיש. ברוסיש זה בטויקב, זה בלחתוך ולשפור, לקרקף כמה ראשים בדרך. אין, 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 אין הגבלות. תקחו את המושל הגדול, את פוטין, תשאלו אותו איך. איך זה לרצות. לרצות, כן. איך אמר... אבל סיפרנו, הבר מים חיים, שמעת על הבר מים חיים, נכון? צ'רנוביץ', נכון. צ'רנוביץ', נכון? אחד מגדולי, תלמידי הבעל שם טוב, על הספרים מיוחדים, מיוחדים בתלמידי הבעל שם טוב, שלא רק עשה ספר על התורה. ראשית כל הספר של התורה, בר מים חיים, כל דובר עבודת השם, עבודת השם, הוא מכניס את זה בפסוק, אבל הוא מדבר בהרחבה. יש לו ספר בשם שער התפילה. זה מוחלק לכמה, לעשר חלקים, שם ענייני עבודת השם בעריכות, יש לו כמה ספרים חזקים, עוד סידור של שבת, על שבת, כן, מסופר עליו שבשבת הוא היה יותר גבוה בגשמיס, מה שביום חול. כל פנים, אז הוא בבר מים חיים, בפרשה שמדברת על הסיפור של, לא צריך פה פעם, זה הסיפור שמדבר על בת דינה בת יעקב, את כל הסיפור שם עם שכם וחמור. אז הוא אומר שהגמרא אומרת שמי שאומר שהוא רוצה ללמוד תורה אבל הוא לא יכול בגלל העניות, אז הלל מכחיש אותו, כי הלל עושה את הסיפור עד כמה שעני ופרוטה ונותן לשומר של בית הכנסת וכולו וכולו. מי שאומר שהוא לא יכול ללמוד בגלל השירות הגדולה שבמי זה עשר לו זמן לרגע אחד לנשום, אז הוא אומר בן חרסון, שהוא היה עשיר ענק והיה לו מרכבות מזהב וכולו וכולו, הוא מכחיש אותו, היה טנה. והדר, אומר ככה, על דרך זה מי שאומר שהוא רוצה. הוא רוצה, נו, אני ממש, תאמין לי שאני רוצה ללמוד, כן? אבל, חושש, אבל הרב... אומר לך, אומר אבא, אומר את התורה הקדושה, יש מי שמכחיש אותך. מי מכחיש אותך? שכם וחמור. אתה רוצה? זה נקרא לרצות. כי חופץ מבסי עקב. אז מה הוא עושה? הוא גורם לעיר שלמה שחותכים לעצמם, ובשביל שעשו קויבים בסוף הם באמת נהרגים. אבל אתה יודע מה זה? לשכנע עיר שלמה שכולם יצאו לחתוך ולגזוז דם ולכאוב. למה? כי חופץ מבסי עקב, הוא רוצה. אורתודוקסיס, זה נקרא לרצות. ככה באשכול הוא אומר, רוצה אני לעבוד את השם, רוצה אני ללמוד תורה, אבל אין... אז תשמע... זה כמו פוטין, זה כמו פוטין, הוא רוצה. אז הקופון, הרב אומר, שמילים מריות יחדות, ידרית כל יהודי יכול לקבל את הלבוש של רב השבוע המלך, שבחסיד הזה דרגות, מלכו שלו אלא מתעשו. אפילו את הקסר מלכוס, השינת את הברוי של המלך, אומר הרב מוג'ס, אסהנק נורופ, זה אך ורק תלוי, סוזי חודשש, שפורוסיש מיתוס מזולבל. כפי שאני מפרש את זה, צריך לרצות את זה ברוסית.
עם כל השטורם, בלי להתפעל משום מניע סביקום, עם שום דבר שיעצור אותי. וכשרוצים באמת, אומר הרבה, אז נותן הקדוש ברוך את הכסף, מלכוס ואת הסוס השחור ובלבוש, ואז בדרך ממילא אומר, קום תרוב כל טוב גשמי, או חיכינו לזה, עבודת השם זה נהדר, זה טוב, אבל אנחנו חיים בעולמנו הקט, ובא לעשות שעדיין אנחנו לא מופשוטים לגמרי, כן. גם בתפילה אנחנו מגיעים לדרגות של הפשטה ושוכחים על עולם לא, אבל אז אומר לך הרבה, דמות קום נמי להרוב כל טוב גשמי. אז יש גם הבטחה לכל טוב גשמי, אבל צריך לעבוד עם זה. כאשר בן אדם נותן לחיים לזרום, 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 תן לחיות, אין בזמן לי לכוח, זה לא הולך, צריך להשקיע. אין שום דבר שמגיע בלי השקעות. אנחנו מכירים את זה מהחיי היומיום שלנו. מי שלא משקיע, אם זה בחינוך הילדים, אם זה בעצמו, אם זה בזוגיות, אם זה כל אחד בעניינים שלו, אם לא משקיעים, זה לא הולך. זה לא שאתה קם בבוקר ומחליט שיהיה טוב, הוא אמר, ויהיה, הוא ציבור היה מועד. אונן צדיקים לא יבלו בבורום, אבל לא, עדיין לא תדעי כך. אתה צריך להשקיע בכל דבר, אם אתה לא משקיע, אתה לא יהיה לך. ולכן, צריך לעבוד על זה, צריך ללמוד חסידס, למצוא את האפשרות. תנסו פעם, אני לא יודע, אולי כל אחד יוצא לעצמו, שיש דבר מלכוס, שיש כל מיני דברים שאפשר לדחות בתוך הטלס לתפילה. רגע, כמה דקות לפני שהתפילה, המניין שלו מתחיל בשבע וחצי, בשמונה, כל אחד במניין שלו, להגיע לבית הכנסת 5-10 דקות קודם, להיות עם הטלס לתפילה ולהספיק, ללמוד לפחות עוד אחת במים של הרב, ולחשוב על מה שאומרים, ולגשת את התפילה, תוך רגש שאני עכשיו הולך לדבר עם הקדוש ברוך הוא. בזה זה מתחיל. אני אומר, זה בודק ומנוסה. כשאתה ניגש את התפילה בתוך הרגש הזה, אני עכשיו, יש לי אודיאנס, יש לי עכשיו יחידס עם הקדוש ברוך הוא, יש לי שיחה עם הקדוש ברוך הוא. זה בכלל, זאת ההכנה הראשונה שמתחילה הכל. כשיש לך, אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, בתור מי שבהיות כל נפש כל חי ורוח כבשרי שיכול לתת מיות המלא הפסוח הקדוש שם הרחובה, אז אתה מתפלל אחרת, מתפלל הלוך וחזור מטיילים יד אחת ככה תקופה, אצבע בכיס ואצבע בגרקוס וזה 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 וזה, אפילו עם הפקיד הכי דפוק בעירייה שאני רוצה להוציא ממנו איזשהו אישור שיפחית לי מאמס מהמיסים שלי, אני מתלבש כמו שצריך, יושב ומדבר איתו ככה בשיא הזה, להרשים אותו שאני אתן לו את הכבוד המתאים. אז טוב, אנחנו לא מתכוונים חס וחלילה, מדברים עליהם בחיוב, כן? המחשבה של רגע אחד, אני עכשיו הולך לדבר בקדוש ברוך הוא, לבקש ממנו, להודות לו, לא יודע. זה משהו מבין. אתם יודעים, ישבתי, הייתי עכשיו בתקופת חניקה, הייתי בחתונה של נכדה בארצות הברית. היה שם מישהו שאמר משהו מדהים. הרי אנחנו הולכים לאוהל עוד הפעם ומחסים וכותבים פנים לרבה וזה. אז אישה, אני חבר את אחת מהנכדות שלי, אמרה שהיא כותבת, החליטה, היא כותבת לרבה בשורות טובות. מה הטוב שכבי יש לי? ופתאום אז הבן שאחד הבנים הגדולים שלי, שהוא רב גדול, רב שכל השלוחים שואלים אותו שאלות והכל, הוא אומר, וואלה, מה אני הולך לעשות את זה? ישב שם כותבים את הפנים שם בחדר הגדול לפני שהולכים לאוהל, התחיל לכתוב לרב דברים טובים מה שיש לי. פתאום אני אומר, כל פעם הפן שלי מחזיק חצי דף, אני כותב את השמות ומבקש מהרב שסורה לי יהיה לה בן ולזה יהיה זה וזה שיהיה לו את הפרנס וחמישים שהבסחבת שלי יעמוד שיגיע כסף מהגמירי וכל זה, כל מה ששליח צריך. פתאום הוא אומר, אני מלא עמוד אחד, אני קומץ עמוד שני, עמוד שלישי, אני רק מספר לרב דברים טובים שאצל פלוני זה ככה ופה זה ככה ופה שהוא נתן לי פה, התחיל לספר לרב בסור סטייבס מה הדברים הטובים שהקדוש ברוך הוא נתן לו. הוא אומר, התחילו להתמלא דפים אחרי דפים, מעולם לא ראיתי תופעה כזאת. פתאום התברר ש
אז מדברים מהקדוש ברוך הוא, רוצה לדבר איתו באופן של להודות לו, הוידו להשם, כשמתחילים הוידו להשם, ולא במיוחד עד שכבר שאומרים לו להשם, יש מרדף של מילים אחרי מילים, מילים אחרי מילים, מילים אחרי מילים, כמו שאומרים הליצנים, הוידו ועד כוש, שומעים נשיקה לסידור, הכוש, כוש זה נשיקה ביידיש, מהוידו ועד כוש הולך בזבנג אחד, והמילים מתחברות, וסיפרתי לכם פעם שאמר לי מישהו, והחבר שלו בבית הכנסת התפלל, שאלתי אותו, תגיד לי, אתה רוק קורא, אתה יש לך זמן רגע לחשוב פרשמי לסבר עליו, אומר, אתה מה, אתה לא מכיר את האמרה הידועה של צדיקים, המדאבזן, לשייגן צריך נשארו פחפם, שהשייגן זה היצרה, לא יעלה על העגלה, אז צריך להתפלל מהר, כי אחרת אם אתה יתפלל לאט, אז עלו לשייגן, היצרו, להיכנס לך באמצע. אמרת, הטיפה שגם אותך, השייגן שלך יושב על העגלה ורוצה לקפוץ, אתה לא נתן לו לרדת. לראש, אתה ממהר, השייגן שלך לא יכול לרדת, כבר בזמן לא יצא לרדת. זה מצחיק, אנשים נוציא תאורת תשובה לכל דבר, צריך למצחוס, אני אומר היום, תסתכל לפעמים עליי, אני אומר לעצמי, העיקר באים לבית הכנסת עדיין ברוך השם, אחרי הגלות הארוכה הזאת, עדיין מתפללים 3 פעמים ביום, גם זה טוב, אבל כשאנחנו מדברים על הזולת, אז אני מתנס כל הזמן, כאן סחוס, אבל כשאנחנו מדברים על עצמנו, אסור, מעניין שבנוסח חבד הורידו את זה, אסור לעשות את ההנחות, לא, זה כן, בא להילולה של חבדה לתבן, רצה וביקש, שתפילה תארך הרבה הרבה יותר ממה שהיום, ידוע היחידות שהיה להם ניסן נאמן אצל הרב, אני הייתי שם בדיוק באותו יוד שבט, שהרב אמר שאפשר להוריד אפילו חצי, אבל לפחות זה, כל פנים, בוא נדבר על השעון, אבל לפחות כשאתה אומר, רואי זה להשם, קירו בשבוי, הגיעו בן מלי לא יסו, שיר לא יזרמו לא יסו, בכל נפלא יסו. אה, זה תפילה של העובדים. או, יש הוידו להשם, שאתם מודה לך, יש נפלאות שעשית עם ידי, מה עשיתי, מה עשה, מה קורה, מה לא קורה, ואתה מתפלל ככה ומדבר, ואז אתה מגיע ומבקש בקדוש ברוך הוא, שייתן לך מיודע בלי הבשורה קדוש ברוך הוא, וחובו, אתה מבקש שייחז לך השם עולנו, כאשר ייחלנו לו, הראינו השם חסדךו, אנחנו מאמינים שהכל חסדים, אבל רוצים לראות, כשלא חושבים, הרי השם חסדךו, ישר, פתאום במקום הזה, עושה לא מבדל, מה חסדךו? מה אמרת פה? מה אמרת פה אחרת, ושאמרת במתוי, ויש איזשהו הבדל במתוי, ולך ויעקו, ומערינו השם חסדךו? הכל, זה מילים שצריך להגיד אותם, מרדל של לקבל את השחת ניסה לצלחת, אי אפשר לאכול אחת בוקר לפני שמתפללים, לא? לויזה, ויזה לצלח. לא, ברצינות. עכשיו, אתה אומר, הרי נשמח, אתה בוהינו, לא אמרת בחשומה, ואתה מבקש מקדש בוח, בוהינו שלו, לא. הרי נשמח, חסדך, אני רוצה לראות בעיניים של חסדים, רוצה לראות נחת מהילדים, רוצה בריאות, רוצה... בוא נחי מזוי נרוויח, ובכול נרוויח, כפי שהרב אומר. ואתה מדבר, מבקש, קומו עזרו עשו, לא נו, עובדי למה חסדך. ואז אתה שומע את הקדוש ברוך הוא, ארנוי חשב מלקחו, זה כלל לא אתה אומר, אתה משמש לפה לקדוש ברוך הוא, מי אומר ארנוי חשב מלקחו? אחרי שביקשת אשם חסדך, אתה אומר ארנוי חשב מלקחו, מזה אתה זה ארנוי חשב. אפילו אין זמן לחשוב על זה, אבל פתאום תתחיל לחשוב מהמי. זה כבר אתה מתרגם לך מהקדוש ברוך הוא, אתה שומע את הקדוש ברוך הוא אומר לך, אל תדאג, ארנוי חשב מלקחו, המלכו, לא אשר אליך אלה שיחו בארץ מצרים לפני 2000 שנה. המלכו, הנה עכשיו אתה מדבר אליי, אני מעלה אותך מארץ מצרים מכל המצרים מגבולים. האחף פיך, אבל אם אתה תשב ככה, מצומק בתוך עצמך, לא נותן איפה לדחוף לך קצת יותר חסד, אז האחף פיך, והמלא. פתאום כבר המילים בתפילה, וואלה, לא חשבתי על זה. ושואל, כאלה מילים נהדרות, כאלה בקשות, כאלה בהבטחות, כאלה... אבל הכל תלוי בהקדמה לתפילה, נכון, קשה פתאום לקום במיטה ולרוץ למסוגרת המכנסיים בדרך לבית הכנסת ופותח את הסידור ומחכה כבר שאני צריך לרוץ לעבודה ב8 מחכים לי שם במשרד, צריך קצת הכנה, אז אם אי אפשר כל יום אנשים טרודים ועסוקים והמצב לא קל היום וכל אחד יש לו את הפקע לשלו, אבל סוף מעשה מהמחשבה התחילה, אנחנו נוסעים בהילולה של אדמו"ר הזקן, זה יום סגולה, זה זמן סגולה,
מר זקן נתן לנו את החסידות, את היסודות של החסידות, והרבים בעקבותיו, והרבי נשיא דורנו בראשם, יש לנו את האיגרות, יש לנו את המאמרים, יש לנו את השיחות, יש לנו כל כך הרבה חומר במה לעורר את עצמנו ולקרב את עצמנו קצת יותר לכוונה העליונה, למה ברור אותנו. תאמינו לי שאף אחד לא חושב שירדנו פה למטה לעולם הזה, כי פשוט אין להשיג קוגל בעולם האמת. בעולמות העליונים, איפה שמשהו ירדה משם בגן עדן, כך כתוב, למדתי אתמול בלילה במאמר, אני גם מגלה סודות שאני לומד. בלילה למדתי מהחברוס שלי, אז שהשמות לפני שירדות פה למטה הן מושרשות בעצמוס, אבל הן נמצאות בגן עדן קודם יום, אז כאילו חזר שם בגן עדן אין קוגל, אין שעון, אין כאלה סלטים נדרים, פיצה, איפה יש להשיג פיצה? צריך להוציא את האיטלקים מהגיהנום כדי להביא פיצה אמיתית עם פפרוני, פפרוני. אם זה משלוח משם. מזמינים משלוח, כן, וזה בושל בעיה של הגיהנום, זה תנור אבן מיוחדת. anyway, כולם יודעים שלא מי ששחרו אותנו לפה. אלא מה, אנחנו פה, אז אנחנו גם צריכים לאכול ולשתות, כן. טוב, לא נדבר עכשיו מה צריכים עם האוכל והשתייה, כי זה כבר יהפוך להתוועדות עד אור הבוקר. אני אסתפק בזה שאנחנו רוצים פה בהחלטה טובה, שאנחנו בעזרת השם יתברך, לוקחים על עצמנו את ההחלטה הטובה, להשתדל, לחשוב על זה, איפה אנחנו יכולים למצוא במעטלט שלנו את הזמן ללמוד חסידות, שלא לדבר מי שיכול ליצור לעצמו חברות, המשלון דייץ' המשפיע שלי, יותר נכון נעשה לחורף שלי, לא ככה משפיע שלי, אבל נעשה לחורף שלי. דיברתי איתו בשעתו לפני שנים, הוא אמר שהוא בעצמו יודע בעצמו חברות, כדי שאתה השיעור יתמיד ויהיה מסודר, אז יש לך, יש מישהו דופק לך בדלת. הגעתי. אתה יודע שבעוד 5 דקות מגיע החברות ללמוד, אתה רץ מהר, מסתדר, אבל כשזה אתה בעצמך, לא כל אחד יכול, אבל אם אפשר, איזו סגולה נפלאה באמת, רגע שזה נכון. כי כשאני בעצמי יודע שחייב ללמוד קצת ורוצה, אז היום זה זה ומחר זה זה, ועכשיו מה לעשות שהייתי על טלפון מוכר דחור, ואחד הילדים שרצה לדבר איתי, והיה לו עניין, אבל כשאני יושב, אני מצטער, ועכשיו יש פה חברות שיושב איתי, אני מדבר אחר כך. למה אתמול יכולת כאן לדבר ועכשיו לא? יש חברותה. מי שיכול ליצור איזה חברותה שידע שפעם, פעמיים, שלוש בשבוע, כל אחד לפי האפשרויות שלו, יבוא וילמד איתו קצת חסידס, ואז לוקחים את החסידס וחושבים איך אני מתאים את עצמי לזה, והרב רובי מאיתנו לחת רוח חצון, ואז הוא אומר לעצמו, הגיע הזמן לחזור ולהתראות איתם לשמוס בגופים, והוא יגלנו, לכן חמיס לעצנו, וגבול להעמיד את השלם, ומאר בן וממו, שחיים וחיים. מי זוכר, אני משתעת חוסך מתחיל, הרשול, זוכר, אתה נדמיין לעצמי שאנחנו על הציון של הרב, ומשתתחים, אה?
עכשיו אנחנו נוסעים להדיץ' בואו נפושס רבי נוספו משהו לשכה את ברוך חיי אלומים